אנשים רואים עולם. עולם, אומר המהר"ל, בפרק מלשון היה אלה, הכל נעלם. הקדוש ברוך הוא נעלם. נראה טבע. מה זה טבעי? מה פירוש המילה טבעי? שמישהו יסביר לי. מי עשה את זה? תשובה, טבע. לא הבנתי. מי עשה את הבית הזה? טבע. חברת טבע של התרופות? טבע. מה זה טבע? לא יודע, אתה יודע, התרבבו הזה ונהיה יסודות, ועלו עמודים, ונהיה חדרים, ועפו מזגנים, בית. גם השפוס בכפייה לא יעזור לך. אתה פשוט לא נורמלי. זה מתוכנן ומדויק עד להפליא שהחדר מדויק בדיוק לצרכיו של האדם. יש לו מטבח ויש לו מקום למקרר, ושמו שם תקעים בדיוק בשביל הטוסטר אובן, ושמו תקע בדיוק במקום שמתאים תקע כוח לתנור ההוא, הוא בדיוק תנור שיתאים, אני יודע, לאינדוקציה. תגיד לי, זה נראה לך, זה יכול להיות לבד? אתה השתגעת לגמרי. ובדיוק בחדר המתאים שמו את התקע בשביל הטלפון, והחדר המתאים לתקע לפקס. תגיד לי, אתם השתגעתם פה כולכם, בדיוק שמו שם דוד שמש. רבותיי, הקדוש ברוך הוא ברא עולם מדויק להפליא לצורכם של בעלי החיים. לדגים, אז בים, אז הוא הכניס לזם בים. טבע. אנשים פה השתגעו לגמרי, מישהו פה נפל על השכל. ואיך אנשים קונים את השטויות האלה? לא יחפוץ כסילת לבונה כי אם בהתגלות לי פה. הוא לא רוצה דעת. ודעת, אלוהים תמצא. אם אדם משתמש בדעת שלו, אשר ימצא את האלוקים. אבל הוא לא משתמש בדעת, אז הוא לא ימצא אלוקים. אז הוא מוצא כל מיני מדענים, מעדנים, מעדן שוקו, מעדן וניל, כל מיני מעדנים הוא מוצא. הוא לא מגיע לאמת, כי הוא לא רוצה אותה. לא יחפוץ כסיל תיבונה, הוא לא רוצה, הוא לא רוצה אמת. האמת מגבילה, האמת מחייבת, האמת מכריחה. לא רוצה.